ג'ורג' ברסנס, תרגום של אהוד מנור, ועכשיו שמענו את I Got Rhythm עם הרכב ג'אז של ג'ורג' גרשווין. מה שאנחנו נשמע עכשיו, אנחנו נשמע 4 שירים של הרכב הלחנה. עכשיו, אלו מכם שהייתם בהופעת אמצע שנה, אז אתם שמעתם את השירים במצב הגולמי שלהם. אני אספר קצת רגע על מה עשינו בהרכב הלחנה השנה. אז הרכב הלחנה בעצם, כל שבוע הייתי נותנת לתלמידים תרגיל, וכל שבוע הם היו עושים שיר, ואז אחרי שהגענו למשהו כמו 10 שירים, אז כל תלמיד גם בא וביצע את כל השירים מול הקבוצה. כל הקבוצה הייתה צריכה להתרגל לעניין של להביא משוב חיובי, איך מייעלים את צורת הלחנה, ואז אחר כך בחרנו ביחד את השיר הנבחר, ואותו שמעתם באמצע השנה. מה שעשינו במחצית הזאת, אז בעצם כל מלחין לקח את השיר שלו, ועשה תהליך של עיבוד, שישבנו, חשבנו איזה אופי מתאים לשיר, איזה כלים מתאימים לשיר, והם עבדו מאוד מאוד קשה בחופשת הפסח, כדי לעשות עיבודים. אז אנחנו נשמע עכשיו, מתוך 7 מלחינים, אנחנו נשמע עכשיו 4 שירים. אני אגיד לכם רגע. אז אנחנו מתחילים עם גיא סוד מוריה, אני משתגע. אחר כך אנחנו נמשיך עם תומר גלבוע, המקום הזה, שזה שירה יובל כהן. אחר כך עומר דהן עם היא, ואז גיא שכטר 5 דקות. אז קבלו את